האחרון של הסיור שלנו, ואנחנו נמצאים בשעה איחור מבחינת לוחות הזמנים הצפויים להגעה לירושלים, לטרום ותל אביב. אז אני מתנצל מראש, אם יש מישהו פה שהסיפור הזה הוא מאוד מאוד קריטי לו, שיגיד לי, ננסה לתת לזה מענה עם רכב פרטי. אבל כפי שאני רואה, אנחנו בשעה איחור, אבל למרות זאת אני מרוצה. שבת לא הכל זה שבת, לא הכל שבת, עמית. חזי. טוב, אנחנו נמצאים מתחת לגשר עבדאללה. ואני פשוט שמח ומתכבד, כמו שיש לי את הכבוד מדי פעם, כשאנחנו, התפיסת העולם שלי אומרת שמורשת זה לא לאולם סגור בסרטים והרצאות, אלא מורשת זה בשטח, במקומות שבהם הדברים קרו, ואם אפשר עם האנשים שהיו שם באמת. אנחנו הולכים ומתמעטים עם האנשים של מלחמת העצמאות, ו-67 גם הם כבר לא בני 18. אבל להגיע לפה לגשר עבדאללה ולהביא את מיכה מאור, שהיה אז מנפה הנדסה, קצין הנדסה חטיבתי, שבאצבעותיו הוא ואנשיו פוצצו את הגשר הזה כמו גם את שאר הגשרים, לא כל אחד זוכה לחוויה הזאת, לא כמארגן ולא כמשתתף כמוכם. אז בזאת סיימתי את ההקדמה שלי. בבקשה. טוב, מהות הסיור היא לגשרי הירדן בפיצוצם במלחמת ששת הימים על ידי חטיבה 10. אנחנו עכשיו רק למעשה מגיעים לצנטרום של הסיור, והזמן הוא לרעתנו. אני אנסה באמת להיות תמציתי ולקווה שלהקיף את כל העניין. שמענו סיפורים עותמנים בלי סוף, אבל צריך להשאיר גם מקום לעבודה של היחידה שעשתה את העבודה פה בששת הימים. אני חוזר ואומר, אני הייתי המ"פ או מפקד היחידה, יחידת ההנדסה של החטיבה, והיה לי כובע נוסף, קצין מטה הנדסה ליד המח"ט. זה שני כובעים ולא תמיד זה הולך ביחד, אבל זו הייתה אז המציאות בצה"ל. הייתי צריך לחלק את זמני בצורה מושכלת בין להיות ליד המח"ט או בין להיות עם החיילים שלי בשטח. אני, העדפה שלי הייתה להיות בשטח. אם המח"ט צריך אותי, יש קשר, עובד, וזה עבד במלחמה. אז אני לא אספר לכם עכשיו מה קרה בהבקעה, כי היה שם סיפור מאוד מאוד מאלף על עניין של דרך, למצוא דרך לדלק של צביקה שהיה תקוע, והירדנים עם הטנקים בדרך לתל אלפול. אני לא אספר את הסיפור, אולי פעם זה יסופר. אני קיבלתי את הפקודה מהסמח"ט ביום העין ועוד אחד, כאשר אני הייתי עם חלק מהיחידה שלי בתחנת השידור של רמאללה. מי שזוכר, המבוגרים ביניכם, זוכרים את היורית פרט, את מוצר הפזמונים של תחנת השידור הירדנית מרמאללה. היו שם משדרים שהבריטים בנו, שהיו בעלי עוצמה שנתנו מענה לכל מדינות ערב במזרח התיכון. לצהל היה עניין להיכנס לתחנה הזו מה שיותר מהר, לראות שהיא ניתנת להפעלה, להפעיל אותה ולשדר למדינות ערב את השידורים של כל ישראל או של מפקדי או ראשי המדינה, להסביר לירדנים ולכל מדינות ערב איפה הדברים נעמדים ברגע זה. ניסינו, התחלתי בתהליך, באמצע התהליך מתקשר הסמח"ט אליי ואומר לי, שמע מיכה, אתה מעביר את התחנה לגוף אחר, אתה לוקח 500 טון חומר נפץ ואתה בתנועה למח"ט, לאורי, שנמצא על ציר רמאללה יריחו, תפגוש את אורי וכל היתר זה כבר סיפור של אורי. 500 קילו לא היה.
אבל אני לא שואל את הסמח"ט ברדיו, בעצם בתוך כדי מלחמה, מה קורה עם החומר נפץ. אותי לימדו שדברים מסדרים בתנועה. בשריון אתה תתחיל לנוע, בלי סיפורים, בלי עניינים. זה תוך כדי תנועה הדברים מסתדרים. ולמזלי הרב, זה אכן היה נכון. כי בחטיבה לא ידעו איפה, אם יש בכלל חומר נפץ. ואני התחלתי בתנועה, לקחתי איתי את נונון הסיור שלי, התחלנו בתנועה עם הזחלם שלי, בדרך שירדנו מרמלה, הדרגים של שני גדודי החטיבה, גדוד 106 וגדוד 95, נעו כמובן בעקבות הגדודים, מאחורי, על הציר. והחלטתי שאני עובר על כל מסעית ירמית, על כל מסעית אזרחית או צבאית, לא חשוב של מי, של מה, בודק אותה אם יש שם משהו שקוראים לו חומר נפץ. עשיתי את הדבר הזה, ותוך כדי זה, אני לא זוכר, אחרי 15-20 מסעיות, גיליתי מסעית חומר נפץ. אני שואל את הנהג, תגיד, למי אתה שייך? אני לא יודע. אז עכשיו אתה שייך לי. אתה נוסע אחרי הזחלם שלי, בגב שלי, צמוד אליי, אף אחד לא אומר לך מה. אני היחידי שאומר לך מה לעשות. וככה זה היה. תוך כדי תנועה, לפני שהגענו לאורי, אני מזהה זחלם, מכיתת זחלם שלי, של מחלקה 3, שאיבד את הכיוון, הוא היה צריך להמשיך לכיוון שכם עם גדוד 104, הוא חבר לגדוד 106, והוא בתנועה. מצאתי אותו במקרה, אמרתי לו, קצב היה הממקף, אמרתי לו, קצב, אתה אחריי. סע אחרי מסעית החומר נפץ, אחריו הנונון של הסיור, והגענו למחת. כי הגענו למחת, אמרתי לו, לאורי, ישמע, יש לי, אני לא יודע לכמת את הכמות, אבל יש לי חומר נפץ. לפחות לשני הגשרים. עכשיו אני חוזר רגע אחורנית. התוכנית לכיבוש יריחו בכלל לא הייתה ידועה, ואתם שמעתם את זה פעם לכאן ופעם לכאן ופעם לכאן. אנחנו לא ידענו בכלל מה קורה, וגם אני לא ידעתי. כשהגעתי, כשחברתי עם אורי לא קרה כלום. אורי ניהל את המלחמה על יריחו, יריחו נכבשה, בתנועה אחרי אורי למשטרת יריחו, אורי נכנס לתוך המשטרה, אני החלטתי להישאר מחוץ למשטרה, התמקמנו ליד שער הכניסה למשטרה, והמתנו להוראות. אחרי איזה שעה בערך, שולחים לי שליח, מיכה, תגיע למחת. אוקיי, על המדוכה קבוצת תכנון של פיצוץ גשר הירדן. התחלנו לתכנן את האופרציה הזו, והגענו לאיזושהי תוכנית. אמרתי לאורי, יש בעיה עם חומר נפץ, כי אם מדובר על 4 גשרים שאיש לא יודע איך הם נראים, אני כקצין הנדסה צריך הייתי מראש לקבל איזשהו נתונים על כל גשר ולדעת כמה חומר נפץ צריך לשים על כל גשר. לא ידענו, זה פשוט נתון שלא היה. זה הקשה מאוד על העניין, אבל עבדנו בגדול. אורי החליט ששני גשרים יפוצצו גדוד 104 עם כוח 106, סליחה, מהפלוגת ההנדסה, וגשר אלנבי וגשר אל מואטס, צביקה, גדוד 95. אני כמתכנן גם עם אורי ביחד, אמרתי לו, אורי, אני לוקח את גשר אלנבי, אני לוקח את גשר אל מואטס, זה אני, עם מה שיש לי, עם המסעית הקטנה הזו, חומר נפץ וכיתת
הפלסים ועם הסיור. לקחתי על עצמי את הדבר הזה, והיינו צריכים להתחיל את הביצוע. לפני שהתחלנו בתנועה, קיבלנו הודעת ביטול, כל הסיפור הזה בוטל. זהו, אמרתי, אני עוד מתארגן לשינה, קצת להניח את הראש. אחרי שעה, מהירים אותי, אומרים, תשמע, מהר לאורי. יש פקודה לפוצץ את הקשרים. אוקיי, נתתי פקודה למחלקת העתודה שלי, שישבה בשדה תעופה באתרות, עם סמך מפה שייקה, תתחיל לנוע למשטרת יריחו. אני חברתי, התחלתי בתנועה מיריחו לכיוון, על הכביש, לכיוון גשר אלנבי, למצוא את, את חפ"ק מג"ד 95, צביקה. הגעתי לצביקה עם החברה שלי, והערתי לצביקה כזה דבר. תשמע, אין לנו מושג מה זה גשר אלנבי. מה שאני רוצה ממך, תן לי שני ג'יפים, את כיתת הסיור של הגדוד. אני, אם הכיתה הזו נעה בתנועה חרישית, כמו שאפשר עם ג'יפ, בלי אורות, נעה לכיוון הגשר, ומסתכל על הקלה, מה זה? שאפשר יהיה קצת לא לבוא בהפתעה עם, עם הכוח לפני הפיצוץ. הסכים. התחלנו בתנועה, ואמרתי לממם הסיור, שמע, אני ישבתי על ידו, הוא נהג, לאט. היה לי משקפת, וכל הזמן עצרנו, להסתכל עם עוד מתקרבים. לא ידענו איזה כוח ירדני מגן על הגשר, איפה הוא נמצא. בערך 100 מטר לפני שהגענו לגשר, אני זיהיתי איזשהו משהו חשוד כזה כגשר, משהו כהה כזה גדול. אמרתי לו, אוקיי, עוצרים, הולכים ברגל. הלכנו שנינו ברגל, התקדמנו וראינו שאנחנו אכן מתקרבים לגשר. תוך כדי תנועה, שהגענו כבר איזה 10 מטר בערך מהגשר, ועשינו את זה בתנועה חרישית, שיטה, נפתחה אש. לא אש מדויקת, ואש כזו כאילו לצאת ידי חובה. אחר כך התברר לי שהיה שם איזשהו זקיף או שניים שזיהו אותנו ויצאו ידי חובה, ירו כמה כדורים וברחו. אנחנו אפילו, הממ"מ הסיור אישי באיזשהו אש, אני לא התייחסתי לזה. הוא אומר לי שהוא נפגע, קיבל שריטה מכדור. הסתכלתי, לא ראיתי כלום, אמרתי לו, שער פה, אני על הגשר. והלכתי לבד, בתנועה, לאט לאט על הגשר. לא ירו עליי, לא זיהיתי תנועה, לא זיהיתי אויב. מה שכן, מסעית. הייתה שם ירדנית שעמדה בצד. למדתי פחות, הלכתי עד קצה הגשר, עד שהגשר מסתיים בצד המזרחי, כמה שאפשר לראות בחושך, כמה שאפשר להתרשם. בכל אופן ראיתי מה פחות או יותר על מה מדובר. חזרתי, חזרנו, הגענו לצביקה. אמרתי לצביקה, צביקה, הכל ידוע, אין לי בעיה, אני יכול לנוע עכשיו לגשר. אומר לי צביקה, לא, אני עכשיו עושה לך הרשה ארטילרית של מרגמות 81 על הגשר, ותוך כדי זה מתקדמת מחלקת טנקים שלו לתפוס עמדות קרובות לגשר להבטח. אמרתי לו צביקה, תשמע, זה מיותר, אני הייתי שם, ברחו משם, אין שם. לא עזר לי. אמרתי לצביקה כזה דבר, אוקיי, אני מתחיל בתנועה, אתה מתחיל לראות מרגמות. היות ובאותה תקופה אני הייתי גם מדריך בקורס מפה עם חיר, והייתי גם אחראי על הנשק המסייע הגדודי שהיה אז בגדוד חיר. היה מרגמות 81, מקחים, טולרים, היה לי מושגים. אמרתי לו, אוקיי, אתה יורה, אני בתנועה,
100 מטר לפני הגשר אני עוצר, ממתין לך, זה טווח הביטחון של מרגמות 81, אני ממתין לך, אתה אומר לי אחרון נורא, אני על הגשר. ככה זה היה. לקחתי את המסעית עם החומר נפץ איתי, בתנועה לאחור, עד קצה המזרחי של הגשר. וקצה ועם החבר'ה שלו והחבר'ה מהסיור, הורידו את המטענים מהמסעית לאט לאט. אני הראיתי להם פחות או יותר איפה לשים כל מטען. היו שלוש נקודות עקריות שאתה מפוצץ אותן, אז הגשר שוכב על הרצפה, או נכנס לתוך הירדן. זה היה בעיקר בשני אגפי הגשר, בצדדים, בנציבים, בבסיסים, בבסיס המזרחי, בסיס מערבי. לא, זה לא הגשר הזה. נדבר על גשר שלא ראיתם, גשר אלנבי. גשר ביילי. אז זה לא היה בדיוק גשר ביילי, אם ראיתם בחומר שקיבלתם, תסתכלו מה זה גשר אלנבי, שהוא שוכב בתוך הירדן. אז הוא היה בסדר. ובמרכז הגשר, זאת נקודת הקובץ, שאתה חותך את מרכז הגשר, הוא איך שלא יהיה, הוא יורד למטה. ועשינו ככה, תוך כדי עבודה, נפתחה עלינו אש של 0.5 וטווח של בערך קילומטר. אם נוטבים, זה לא השפיע עלינו בכלל, המשכנו בעבודה. אבל בקטע שהגענו אחרי שהסתיימה הפגזה של 81 והגענו עד הגשר, מסעית התחמושת התפוצצה. זאת אומרת, התחמושת כל הזמן התפוצצה. וקיבלת את ההרגשה כאילו שכל מה יורים עליך. אני ידעתי על מה מדובר. החבר'ה לא רצו לרדת מהרכב. בקיצור, הסברתי להם, רבותיי, תסתכלו על המסעית, היא דולקת, זה תחמושת. ירדו ועשינו את העבודה. כשסיימנו את הנחת החומר, נסענו כמובן לאחור, נשארתי עם קצב, הדלקנו, כעבור שתי דקות הגשר התפוצץ ונפל למטה, שמחה וססון. חזרתי לצביקה, צביקה אומר לא, אני עכשיו נוסע איתך בחזרה לגשר, אני רוצה לראות מה קרה. בסדר, נסענו בחזרה לגשר, צביקה ראה, דיווח למחת, שמחה וססון. המשימה הבאה הייתה גשר אל מואטס. אמרתי לצביקה, שמע, תן לי את הסיור, אלו שנסו איתי, תן לי להגיע לאל מואטס. הגענו לאל מואטס, מצאנו משטח של חלקי גשר, גשר לא היה, וכל היתר כבר אתם יודעים מה היה שם. נשאר לי חומר נפץ, לא מעט. אמרתי, אני נוסע מכאן מיד לגשר אבדאללה, והנה אנחנו בגשר אבדאללה. מה שקרה בגשר אבדאללה, שכמה פוגות זרקו פצצות, מה שאתם רואים פה את החורים האלו, זה מעשה ידם של הפוגות, זה לא העבודה שלנו. העבודה שלנו אפשר לראות פה אחרי הקיר הזה, שם נותק הגשר ויש לכם את התמונה. מה שהיה זה השייקה, הסמג"ד, הסמח"פ, הגיע לפה, יחד איתו הגיעו חבר'ה מגדוד 106. לשני הכוחות האלו לא היה חומר נפץ. אני ידעתי שאין להם חומר נפץ, ולכן אני רצתי לפה, אבל עוד לא הגעתי. הניחו פה מוקשי נונטט, והניחו פה פצצות מרגמה 81. מה שהיה להם ביד, עשו פיצוץ, לא נתן את האפקט הנכון. אני באתי כאשר אחרי הפיצוץ של החבר'ה, ואז כמובן דיברתי עם שייקה ודיברנו שיח מקצועי, נתתי לו את החומר נפץ, הוא קיבל,
הניחו את החומר נפץ במקום הנכון, היה פיצוץ והגשר התנתק. עכשיו, מה שאתם, בחומר שאתם רואים, את התמונות צילם פרופסור מנדל סעדיה, שהיה חייל אצלנו בפלוגה, הוא היה עם המחלקה שהגיעה מקלנדיה לפה, לפני הפיצוץ הוא עמד בצד הזה וצילם את החבר'ה על הגשר, ותוך כדי פיצוץ הוא צילם את הפיצוץ. זה תמונות שאתם רואים. מה שאתם רואים את התמונה מגשר אלנבי, צילם צלם של טיים בכלל, לא עיתונאי ישראלי בכלל. אף אחד מאיתנו לא צילם ממש את הגשר, אלא מה שאתם רואים זה צילום של עיתונאי זר, אבל הוא ממחיש את העניין. אני חושב שאמרתי הרבה. עוד דבר אחד, נקודה מאוד חשובה. תראו, הגשר הזה, תראו איך הוא נראה, תראו איזה פרופילים מפלטה, זה עבודה גרמנית, זו חברה גרמנית שבנתה את החלק הזה של הגשר. מי שמתמצא קצת בחלק ההנדסי, איך צריך לפוצץ גשר, דבר כזה לא רואים. זו בעיה. גם חומר נפץ רגיל הוא לא מענה לפרופיל הזה. צריך, מה ששימון סיפר, ללעוס, זה נקרא טן פלסטי. זה חומר נפץ כמו פלסטלינה, שמדביקים אותו לפרופיל הברזל, נותנים פיצוץ והוא חותך את הברזל. זה לא היה לנו. עכשיו, אחרי שאני אסיים, אתם תזוזו קצת שמאלה, תסתכלו מזרחה, החלק המזרחי של הגשר הוא בלי פרופילים כאלו. הוא הרבה יותר חלש. עכשיו, ההיגיון אומר, אוקיי, אז למה באתם לפה? הייתם צריכים לנתק את הגשר משם, בצד המזרחי. אז הסיפור הוא, יוני, שקודם כל היו מים בירדן. מים בירדן בגובה די גבוה. שתיים, באו לכאן החבר'ה בלילה. הלכו פחות או יותר על הקו של איפה שהיו הפצצות של חיל האוויר, לא הסתכלו, לא ירדו למטה ולא הסתכלו על אל כל הגשר, כמו שאני הלכתי ברגל על הגשר אלנבי. הם לא עשו את זה. אם הם היו עושים את זה, הם היו מבינים שלנתק את הגשר צריך בצד המזרחי ולא פה. אבל זה לא קרה. וכשאני באתי, אז אני כבר באתי אחרי פיצוץ ראשון של הפרופילים האלו. אז הדבר הטבעי הוא, ביתרת החומר נפץ שהיה לי, לשים עוד פעם על אותו קטע שפוצץ, ולתת פיצוץ שני, וזה עבד. אז זה הסיפור. זה חיל האוויר. תראה, מבחינה מקצועית, עדיף לשים על הנציבים, אבל לך תראה מה זה רובי של נציב. למי היה כמות כזו של חומר נפץ? אז המוצא הוא, זה על המסעה, לחתוך את המסעה, להוריד אותה. מלמעלה? כן, למעלה. לא הייתה ברירה אחרת. חוץ מזה שהיה פה מים, לא לשכוח. אז בשביל לקצר את התהליכים, בשביל לתת מענה מיידי, ולא לאפשר לאיזשהו כוח אויב להשתמש בגשר הזה, עשינו את מה שעשינו בדרך הזו. כל הנושא היה שהייתה פקודה לא לזוז אל הגשרים, היה חשש שנעבור את הגשר, פשוט היה נתן פקודה מיוחדת וזה הגיע מהפיקוד. אתם לא זזים מהמקום שלכם, זה היה בקום 3.5 בחצות, כמעט בחצות. לא זזים ממה? לא זזים מנקודות שבהם לא עוזבים את הגשרים. שבהם היו הכוחות. כמעט 95 היה רציר, 96 היה בכלל רחוק מכאן. אבל הייתם צריכים להגיע לגשר. וזה למה? כי היא הודיעה שכוח המשלוח האיראקי מתחיל לנוע מ-H3 לכיוון האזור הזה ורצו לפוצץ את הקשרים. נוסיף עוד נקודה אחת, בשעה 2 בערך, ביום חמישי, בשעה 2 בערך, נחת הליקופטר עם חצי טון חומר נפץ במשטרת יריחו.
אז זה בדיוק מה שקרה לי בהפקעה. לא היה לפוצץ את הגדרות ואת המפגעות המוצים ומאפשר סיבור המלחמים. אמרו לי בצהל במפורש, פיקוד המרכז, כל האמצעים האלו שיש לצהל ניתנו לפיקוד הדרום, האויב מול האויב המצרי. אין לפיקוד המרכז כלום, פיקוד המרכז במגננה. זה לא נכון. רגע, זה מה שאמרו לי. אחר כך הגיע, אחרי שכבר העסק הזה, כבר המוצבים נכבשו, מביאים לי מסעית שלמה, מתל השומר, של מחסן לא יודע מה, של צינורות, כביכול צינורות לפיצות, לא דובים ולא יער, זה היה גם הצינור מושן ולא מתאים. אבל זה כבר היה מאוחר, ואותו דבר היה עם הטרקטורים, שאמרו לי, אני שבוע לפני המלחמה, הייתי תפי חטיבה 4 כדי להכניס אותם להגנה בגזרת כפר קסם, ראש העין, פתח תקווה, שם עבדנו. וביום העין, ב-12 בצהריים, ניתנה פקודה, היחידה עוברת וחוזרת בחזרה לחטיבה 10, אבל את הטרקטורים תשאירו בחטיבה 4. ואז שצביקה נתקע בלי דלק, וזה את הסיפור הזה לא שמעתי, אני לא אספר אותו כאן, אין זמן. צביקה נתקע, לא דלק, ולא יכל היה להגיע לתל אל פול, לא יכל להמשיך ולהתקדם, להתקדם במשימה, ואין לו דלק, הוא תקוע בלי דלק, ואורי מתקשר אליי ב-2 בלילה, מיכה, הסמח"ט לא מוצא דרך להגיע, להביא את הדלק לצביקה, לך תמצא לי דרך. אין סיפור, אני לא אליט אתכם. טוב, חברים. אני חייב לקטוע. אם אתה טיפה מסתיר לי. אני חייב לקטוע ומה שנקרא לסגור את צעירנו. אני רק רוצה לומר שתי מילים נוספות. אנחנו נעלה לאוטובוסים ונתחיל תנועה חזרה. כשאנחנו נעים חזרה על הציר, לפני הגדר, תסתכלו בצד שמאל, יש סככה. הסככה הזאת היא ניצבת ליד בית הקברות של בית הערבה הישנה. יש שם קבר אחים של 4, ששימון ידידנו היה קשור בשיפוץ של הדבר הזה. לא נוכל לעצור שם מפאת האיחור שלנו בזמן, אז גם שימון וגם חזי, ככל האפשר, דברו על זה באוטובוס. 1. 2. רק רגע, אל תלכו, לא סיימתי. 2. לפני כן, מי ששם לב בהלוך ומי שישים לב בחזור, יש מצבה מנוטצת בצד שמאל לצד הדרך. קטנה. לוח שיש מבוסס על ערימת בוץ מנוטצת. כתוב עליה, כאן התנדב ולחם לוחם, כאן התנדב ונפל לוחם הצנחנים, גיורא חפץ, זכרונו לברכה. גיורא חפץ היה לוחם צנחנים שנהרג כאן במבצע קראמה. הוא היה כאן בכוח צנחנים כאיש מילואים שיבטח מסעיות עם כל מיני ציוד הנדסי לגישור פה למקרה הצורך. הירדנים זיהו את הכוח ההנדסי הזה שניצא פה והפגיזו אותו וגיורא נהרג. למה אני מציין את העניין? כי בסיור קודם שעשינו כאן לפני 8 חודשים בערך, אחד המשתתפים, ולא אני עצמי לא שמתי לב לזה, העלה לפייסבוק בעקבות הסיור את התמונה של המצבה הזאת. ואני מצאתי אז את כוחה של הרשת החברתית והפעלתי את כל הקבוצות שאני רק מכיר, ובשורה התחתונה הצלחתי להגיע לבת שלו שנולדה לאחר שהוא נהרג. הוא היה איש מילואים, אשתו הייתה בהיריון בחודש רביעי, הבת נולדה לאחר שהוא נהרג. גדעונית. היא נקראת גיורית. והגעתי לאשתו והגעתי לאחותו וסיפרתי להם. המצבה היא לא רשמית, ניסינו להתחבר לעמותת הצנחנים ולמשרד הביטחון, הזמנתי אותם גם היום, זה לא מסתייע, אז אני רואה חובה על עצמי לציין שאתם עוברים בדרך ואתם רואים את המצבה הנוטצת, זה הסיפור, גיורא חפץ. גיורא חפץ. מה? הם קיבוצניקים, אבל לא זוכר כרגע מאיזה קיבוץ. רגע. רגע, עכשיו כמו שאנחנו נפגשנו כולנו לראשונה הבוקר בתל אל פור, למעשה זה המפגש האחרון שלנו היום,
כי מכאן אנחנו מתפצל, האוטובוסים מן הסתם יעצרו בצומת אלמוג לשירותים למי שצריך, ואז האוטובוס שייסע לירושלים וללטרון, לפיזורים בגבעת החמושת ובלטרון, והאוטובוס השני או מספר אחת נוסע ישירות ללטרון ולאחר מכן לתל אביב, אז אנחנו כבר לא ניפגש. אני מאוד מודה לכם על שהשתתפתם בסיור הזה. אני חושב שעשינו היום מעשה חשוב במורשת של כולנו. אחד הדברים שאני מאוד מאוד מרוצה מהם זה סיפור הרחבת המעגלים, שאנחנו משתפים עוד ועוד ועוד אנשים וציבורים בסיפור של חטיבת הראל לדורותיה. וכולכם שנרשמתם לסיור ומסרתם את כתובות הדואר האלקטרוני שלכם, תמשיכו לקבל ממני מידע על הסיורים הבאים שלנו, ואתם מוזמנים להצטרף. תודה רבה לכולכם, שבת שלום.